לך, בזמן הגלות, מדור השכינה הוא בבית כנסת ובבית מדרש. שם הם שוכנים. כשם שבבית המקדש הייתה השראה שם של השכינה, היום בית הכנסת הוא מקדש מורה. והשכינה מוצאת לה נחת בגלותה בבית כנסת. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אהיה להם למקדש מעט בבתי כנסת שהם נועדים שם להתפלל. אני עמהם. רבי האימפלציה עליו השלום הביא את הלשון הזה של הרד"ק ואומר מכאן שקדושת בית הכנסת דומה ושווה לקדושת בית המקדש. בית הכנסת זה בית השם. בית הכנסת זה תחליף לבית המקדש. כשבמאיר היה מגיע לבית הכנסת, הוא היה רואה שאני נכנס לבית הכנסת, היה תופס יד על יד, משתחווה כמעט עד לרצפה. ואני ברוב חסדך, ריבונו של עולם, תודה, זיכית אותי להיכנס לבית שלך. אבל ייתכן שאדם באמצע תפילה או שיעור תורה יביט בכל מיני דברים? יש משהו חשוב יותר מהקדוש ברוך הוא? בבסלי היה חי, עכשיו אתה לידו, היית מתכתב באמצע? קדוש ברוך הוא שברא בבסלי פה עכשיו. יש באר הגולה, ביורה דעה כותב, תדע שיש חרם ברבנו גרשום שלא לדבר בבית הכנסת. ומי שעובר על זה עובר על החרם. כל בית הכנסת הוא דוגמה של בית הכנסת למעלה. ואם הוא מדבר בו, גורם חס ושלום שם למעלה ייכנס השטן. סכנה להתפלל בבית הכנסת שמדברים שם. כי השטן שמה יושב. ראיין בזוהר הקדוש תרומה דף קוף למד א', אדם שמדבר בבית הכנסת ואילה שגורם הפרדה בעולמות העליונים שהוא פוגע באמונה בקדוש ברוך הוא. מי יודע אם לא כל המגפות האלה והרציחות בגלל זה שלא נוהגים כבוד בבית הכנסת. אומר הרמב״ם, ולא מן המקדש אתה ירא אלא ממי שציווה על יראתו. תהיה ירא מהקדוש ברוך הוא שהוא ציווה שבמקום כזה תהיה ירא. בתי כנסיות, בתי מדרשות, אין נוהגים בהם קלות ראש, כגון שחוק ועיתול, צריך לשבת במורה. ואין אוכלים בהם ואין שותים בהם, כי אור השכינה הוא אוויר בית הכנסת. האוויר שאתה רואה בבית הכנסת זה אור השכינה הקדושה. ואילו ניתנה רשות לעין לראות, היו רואים שהאוויר בית הכנסת מלא מאור ניצת השכינה, מאיר על ראשי עם קודש. על הראשים של בני אדם עומד עמוד של אור. השטן עומד בקטרג על עם ישראל בשמיים. המלאך של עם ישראל עומד כמו אריה. מה אתה רוצה להגיד? יש קיצות? למדו מהגויים. מה אתה רוצה? גנבים? למדו מהגויים. נועפים? למדו מהגויים. דבר אחד שהשטן מקטרג, המלאך של עם ישראל לא יכול לדבר. מדברים באייפונים, מתכתבים בבית הכנסת, מדברים בבית הכנסת. מה יגיד המלאך של עם ישראל? מוצאי שבת נכנסתי לרבי לעזר, ראיתי אותו סהורי. אז אמרתי לו, הרב, מה קרה? אמר לי, תגיד לי שאתה שומע צרות, איך אתה עוד שואל אותי מה קרה? הוא אומר לי, תשמע, אני רוצה לבקש לך משהו. תדבר בשמי על קדושת בית הכנסת. הוא אומר, ישבתי אצל הסבא שלי, אצל בבא סאלי בבית. באו לבבא סאלי קבוצה של אנשים מהדרום. יש במושב שלנו מגפה. שלושה אנשים מתו תוך חודש. אמר לי, הסבא שלי ישב ככה יד על הזקן, ואומר להם במרוקאי, נו, ומה אתם רוצים לעשות? אמרו לו, חשבנו לקחת פרה ולשחוט אותה בכניסה למושב, הפרה הזאת תשחט כפרה על כולנו, מהכסף של כולנו, ויהיה כפרה לאנשי המושב. סבא שלי אמר להם איזה מילה חריפה במרוקאית, אם אתם רוצים שהמלאך המוות לא יבוא אליכם, תשחטו את הלשון שלכם בכניסה לבית הכנסת. באים רבותינו הקדושים ואומרים, אתם רוצים שהשם ילחם לכם? נגד כל האויבים, נגד כל המחלות והצרות, אתם תחרישון. תשתקו בבית הכנסת. יש מצווה לנקות את בית הכנסת. עד כדי כך, עד איפה המצווה? כתוב בספר ראשית חוכמה. כדרך שמכבדים בתי בני מלאכים. ואמר בספר חסידים על זקנו של רשי, הסבא של רשי הקדוש, שהיה מכבד את מקום הארון שבו הספר תורה בזקנו. הולך כל יום שישי עם זקנו הארוך, איתו היה מנקה את ההיכל של הספר תורה. בשעה שמשה רבנו, עליו השלום, נפטר, מינה הקדוש ברוך הוא את יהושע בן נון תחתיו. הרי היו 70 זקנים מגדולי העם, למה דווקא לקח את יהושע בן נון? אלא אמר הקדוש ברוך הוא, בגלל שהוא היה מסדר את הספסלים והוא פורס את המחצלות בבתי כנסיות ובתי מדרשות, בשביל זה הוא יישב תחת משה רבנו.
רבי אליעזר פאפו, עליו השלום, בעל פה ליועץ, כותב, תדע שיושב בית הכנסת צריך להיזהר, אפילו הוא רוצה לקרוא לחברו, אסור להרים את קולו. אומר, הקדוש ברוך הוא נמצא כאן בבית הכנסת, איך אתה צועק? כי צריך להיות כעומד לפני המלך. אומר הזוהר, תדע, בשבת קודש יש תוספת, באים עוד שני מלאכים ועומדים על ראשו של המתפלל בבית הכנסת. ואוי לו, אם הוא מדבר באמצע, הם שמים ידיהם על ראשו ואומרים, אוי לו לאיש הזה שאין לו חלק בשכינה ואין לו חלק בקדוש ברוך הוא. מי שנזהר שלא לדבר בבית הכנסת, יש לו שכר עצום מאוד, גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. הקדוש ברוך הוא איתו ושומע תפילתו, והקדוש ברוך הוא מציל אותו מידי כל האויבים. ויראה זרע הקודש ומאריך ימים, ולא תחסר פרנסתו ולא יראה פני גיהנם, שבע הדברים. ולאחר פטירתו ינוח במשכנות שאננים. והקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, שלח לנו משיח צדקנו, פעגלה ובמן חרים, כן יהי רצון ונאמר אמן. נפשי אליך, השמיעני נא קריאתך. רצה נפשי, נפשי אחריך, אביאני נא לביתך.